שלום, הגעתם לפרק נוסף של אכילה רגשית. התוכנית שעוזרת לכם לאכול את הרגשות הקשים שלכם. היום נלמד לאכול את הרגש תחושת כישלון צורב. נגיד עבדתם על שיר חדש, קוראים לו מותניים חמות. מותניים חמות, את יפה כמו עופות, מותניים חמות, לחבק ולבכות. לא ראיתי מזמן כזאת מותן ואני עובד כקצב. ומשום מה, לא קיבלתם אף לייק אחד לרפואה. האינסטינקט זה להרגיש כישלון גמור. לא רוצים אותך, אתה אידיוט. מה חשבת לעצמך, שאתה זמר? 16,000 שקל רק על הקליפ. היית צריך להישאר מתכנת. העולם לא מוכן ללהיט כמו מותניים חמות. אז היום נלמד איך להתמודד עם התחושות הקשות האלה. בשביל זה אנחנו נצטרך 200 גרם מרשמלו, 500 גרם שוקולד מריר, גלידת וניל איטלקית, אריזה משפחתית של נאצ'וס, קצפת צמחית, אפשר טרי, אבל אני תמיד יעדיף מעובד מסחרי, ו-20 גרם מריחואנה רפואית מסוג סטיבה. אנחנו שופכים את המרשמלו לתוך הקערה עם הנאצ'וס, בוזקים את השוקולד על גבי המנה, שמים את הקצפת שלנו, אפשר למלמל לעצמכם תוך כדי, הם לא מבינים אותי, הם לא מבינים אותי. אפשר גם לצייר פרצוף של בוס ששנאתם, היטלר, גראס. זה מוכן. בואו נלך לאכול את הכאב שלנו. בתיאבון. מה נשמע? מה נשמע? תגיד לי אתה מה נשמע. הכל סבבה. שקרן, אתה מטביע את עצמך בסוכר שוב? לא. נו באמת, אני הגבוה שלך, אתה לא יכול להסתיר ממני כלום. אתה מאוכזב? כן. למה? כי אף אחד לא אוהב את מותניים חמות. אז מה, אתה נהנית לעשות את השיר? כן. אתה עומד מאחוריו? כן. אז זה מה שחשוב. אתה צודק. מה אתה יודע על איך השיר הזה יתקבל? לך תדע את מי זה יפגוש, שחרר, תמשיך הלאה, תתקדם בחיים, תכתוב עוד שירים, תהנה מהיום. אוקיי, תודה. ואל תבדוק לייקים. טוב. שחרר. מותניים חמות, את יפה כמו עופות, מותניים חמות, לחבק ולבכות.